שלום וברוכים הבאים למבזק חדשות הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. אנחנו בשידור חי, משפט נתניהו, היום ה-12 לעדותו של עד המדינה ניר חפץ, היום ה-8 לחקירה הנגדית. היום התחיל לחקור עורך הדין ז'אק חן, פרקליטו של שאול אלוביץ', לאחר שבשעה הראשונה בבוקר סיים פרקליטו של בנימין נתניהו עורך הדין בועז בן צור. למרות שזאת חקירה נגדית, עלו כמה כותרות שדווקא מסייעות לתביעה. אני רוצה לתת לכם רגע ממבט על כמה מהכותרות, ואז נצלול יותר לדברים שעלו. אז אנחנו שמענו את ניר חפץ שמספר שיאיר נתניהו ציפה ליחס מיוחד מוואלה. אנחנו שמענו שהוא מתאר ששרה נתניהו הייתה מעורבת במינוי של שלמה פילבר למנכ״ל משרד התקשורת, ושהיא נתנה אור ירוק, ושבלי האור הירוק הזה נתניהו לא היה מקדם את המינוי הזה, הוא לא היה עושה את המינוי הזה. ואנחנו גם שמענו שלגבי אלוביץ', הפגישות שלו כשגדעון סער, מרגע שהוא התפטר, שהפגישות עסקו ב... הוא היה מאוד מודאג ממי יהיה שר התקשורת, והפגישות עסקו בזה, ושהוא רצה לבחוש בזה. זה גם התבטאות מעניינת שעולה היום מניר חפץ. אז עכשיו, אחרי שראינו את הרקע והכותרות, בואו נצלול פנימה לתוך האירועים עצמם. אז נתחיל מהכותרת הראשונה סביב יאיר נתניהו. זה עוד עולה בשלב שבו פרקליטו של בנימין נתניהו, עורך הדין בועז בן צור, חוקר, והוא חוקר את ניר חפץ לגבי פרסומים שהיו עם רמיזות לא מבוססות לגבי יאיר נתניהו, רמיזות שמבחינת יאיר נתניהו פגעו בו, ומתאר עורך הדין בן צור, שאומר לניר חפץ, שהוא אומר לך, אני לא מצפה למשהו מיוחד, כי אלה בעצם דברים שקרים שפורסמו. הכוונה לפנייה לכלי תקשורת, או להוריד את הפרסומים, או לפרסם הבהרה, שאותו פרסום לא התייחס ליאיר נתניהו, איזשהו פרסום שהיה אנונימי, שלא היה קשור למשפחת נתניהו, אבל נפוצו שמועות כאילו זה כן, עלה איזשהו פרסום בקפה דה מרקר שירד. בכל מקרה, עונה לו ניר חפץ לעורך דין בן צור, אומר לו, עורך דין בן צור, יאיר נתניהו כן ציפה ליחס מיוחד מוואלה, אבל לא מדה מרקר. הוא ניהל על זה קמפיין שמגיע לו יחס מיוחד מוואלה. מה לעשות? זאת אומרת, ניר חפץ מתנצל שהוא אומר באותו רגע משפט שבעצם משרת את התזה של התביעה, אז הוא אומר, מה לעשות? ובעצם במשפט הזה, כשהוא אומר שיאיר נתניהו כן ציפה ליחס מיוחד מוואלה, ושהוא ניהל על זה קמפיין שמגיע לו יחס מיוחד מוואלה, הוא בעצם ניר חפץ שוב מבדל את וואלה מכלי תקשורת אחרים, הוא שוב מסרטט מערכת יחסים שבה יש ציפיות. מערכת יחסים שבה יש ציפיות מוואלה, ואז תשאלו את עצמכם, למה יש ציפיות מוואלה? באיזה קטע יש ציפיות מוואלה? למה מכלי תקשורת אחרים אין ציפיות ודווקא מוואלה יש ציפייה? וכאילו, תשאלו על סמך מה? ובעצם האמירה הזאת מתכתבת עם נושא המתת. כל פעם ששואלים מה המתת, איפה ניר חפץ מצביע על מתת, אז ברגע שניר חפץ אומר ש... ומתעקש, כאשר בעצם העורך דין, הפרקליט של נתניהו מנסה להראות, הנה, הכל היה בסדר, זו הייתה בקשה לגיטימית, מכלי תקשורת וכו' וכו', ואומר ניר חפץ, לא, הוא ציפה ליחס מיוחד מוואלה, והציפייה הזאת, עצם היא מודעות, היא מודעות למתת. אז זה נקודה אחת. נקודה שנייה שעולה, זה כבר עולה בחקירה עם עורך הדין ז'אק חן, פרקליטו של שאול אלוביץ', וזה לגבי המעורבות של שרה נתניהו במינוי של פילבר כמנכ״ל משרד התקשורת. ואומר ז'אק חן לניר חפץ, תסכים איתי שלה, לשרה נתניהו, לא הייתה מעורבות במינוי שלו. זה אחרי שהוא העלה איזושהי התכתבות של פילבר עם חפץ, שמדובר שם על לא ועלה, שהוא מקווה, שהוא מודה להם על האמון. אז הוא אומר, תסכים איתי שלה, שרה נתניהו, הכוונה, לא הייתה מעורבות במינוי שלו. וניר חפץ אומר, שם ברקס, ואומר, זה לא מדויק. מתחיל שם איזשהו ויכוח, יש גם התנגדות של התביעה. העד יוצא, ובעצם עוברים יחד עם השופטים על הקטע המלא, ובעצם השופטים רואים שכשקוראים את הקטע המלא, גם דברים שנאמרים לפני בחקירה וגם דברים שנאמרים אחרי, בעצם ניר חפץ מייחס את זה ששרה נתניהו לא הייתה מעורבת בכל מה שקשור למינוי שלו, כי נתניהו הציע לו להתמנות. נתניהו הציע לו בהתחלה להתמנות כמנכ״ל משרד התקשורת, אבל הוא לא קיבל את ההצעה הזאת. אז על זה אמר ניר חפץ ששרה נתניהו לא הייתה מעורבת, אבל מרגע שניר חפץ אומר לו, הוא מציע שם אחר. והשם האחר שהוא מציע זה שלמה פילבר.
ומאותו רגע הוא אומר, אז שרה נתניהו כן היא את מעורבת, והוא אומר ככה, אין סיכוי בעולם ששרה לא תהיה מעורבת במינוי כזה. והוא אומר, אחרי שהעליתי את הרעיון, מינוי פילבר, שרה כן הייתה מעורבת במינוי הזה. שרה נתנה אור ירוק, ונתניהו לא היה ממנה לא אור ירוק משרה. עכשיו, ההגנה, פרקליטו של אלוביץ' מנסה להרחיק את אלוביץ' מנתניהו, ובעצם להראות שחפץ ונתניהו נפגשים ומדברים על נושאים אחרים. אבל ניר חפץ מתעקש לגבי סדרה של פגישות, אומר, כן, הייתה פגישה אחת אישית, דרך רוני מנה, בעניינים אחרים, בעניינים עסקיים אחרים, 2012 שהוא זוכר אותה, אומר, יכול להיות שהיו עוד פגישות, אני לא זוכר, אבל ז'ק חן מפרט שורה של פגישות, שלוש מהן בחודש ספטמבר 2014, אחת בשלישי בספטמבר ועוד שתיים ב-18 וב-19 בספטמבר, ואחר כך יש גם נובמבר, הוא אומר גם אולי אוקטובר, בכל מקרה ניר חפץ אומר, מרגע שגדעון סער התפטר, הפגישות עוסקות במי יהיה במשרד התקשורת. אז אם זה אחרי ההתפטרות, הוא אומר, אם הפגישות בספטמבר הם אחרי ההתפטרות, וכל הזמן ז'ק חן מנסה להגיד, אתם התחלתם להיפגש בנושאים האלה רק בנובמבר. ואז הוא אומר, לא, אם זה אחרי ההתפטרות, הפגישות בזה, נקודה. אתה יכול להגיד מה שתרצה, זה זה. הוא מודאג, הוא, אלוביץ', הוא מודאג ממי יהיה שר התקשורת, והוא רוצה לבחוש בזה. זה מה שאומר חפץ על הפגישות שלו עם אלוביץ', והוא ממשיך ומדגיש, כשז'ק חן כל הזמן מנסה, זה ממש ויכוח שערך זמן רב, וז'ק חן מנסה לומר, אבל הפגישות האלה בספטמבר, אתה אומר, נפגשת על עניינים אישיים, עניינים עסקיים, איזשהו מיזם של תקשורת כזה או אחר, ואומר חפץ, מרגע ששר התפטר, הפגישות עם אלוביץ' ביוזמתו, בנושאים האלה, שם, זה דברים שקשורים, הוא אומר, שעולים שם דברים שקשורים לעניינים שלי, אבל הוא אומר, זה לא העיקר, הוא אומר על זה, אורווה פרח, אם הגעתי פעם אחר פעם לביתו, זה כי הוא היה לחוץ, מי יהיה שר התקשורת. זאת אומרת, הוא אומר, כן עלו עניינים אישיים, אבל היוזמה של הפגישות היא של אלוביץ', וזה היה העיקר, זה היה עיקר התוכן, וז'ק חן ממשיך להתעקש ועונה לו חפץ. אם אתה חושב שהטייקון מספר אחת באותה תקופה פוגש את הבחור חפץ, שהוא בעיקר לשעבר באותה תקופה, ופוגש אותו ארבע פעמים בגלל עסקיו, כן? ולא בגלל ששלח אותו ראש הממשלה, אני לא יודע, אולי אתה לא חי באזור. הוא פוגש אותי בספטמבר רק כי הייתי שלוחו של נתניהו, נקודה, אומר חפץ. והוא ממשיך, אלוביץ' יזם את הפגישות לענייניו, והוא אומר, בפגישה שבה הוא קורא לענייניו, מה טבעי שאני אעלה בקשה שלי? זה באשר לכך שניר חפץ פנה לאלוביץ' לבדוק אם הוא יוכל להיות יועץ תקשורת בקבוצת בזק, באחת החברות. אז הוא אומר, ככה החיים מתנהלים. זאת אומרת, בפגישות שקורא לו אלוביץ', ניר חפץ מעלה את הדברים גם שלו. הוא אומר, אבל הוא יוזם את הפגישות על ענייניו, ובמהלך הפגישות אני מעלה. זה לא הנושא המרכזי, ברור שחשוב לי, אבל הפגישות שהוא יוזם לענייניו הרגולטוריים. אז ניר חפץ מדגיש מה היוזמה של הפגישות, מי יזם ומה התוכן שלהן, מה המרכז שלהן. עכשיו יש עוד פגישות של ניר חפץ עם פילבר. וגם על היוזמה של הפגישות האלה ועל התוכן, גם מתגלה היום ויכוח בדיון, אומר ז'ק חן לניר חפץ, הוא מצטט משפט שאומר ניר חפץ בחקירה. אתה אומר שם שרוב הפגישות שלי עם מומו שהיו אני יזמתי בעניינים שלי שאני יזמתי. אז חפץ אומר לא, מה שנאמר שם לא מדויק, הוא אומר, אני חשוב לדייק, הוא אומר, קודם כל בנימין נתניהו, לפני כולם, הוא הבוס הגדול. אומר, רוב הפגישות אני יזמתי, אבל הנושא הזה קודם כל נתניהו, אומר. אבל אנחנו נפגשים בראש ובראשונה כדי לדבר על בנימין נתניהו. לפעמים גם עניינים אישיים, אבל הפגישות עם מומו, זאת אומרת שלמה פילבר, נועדו לבנימין נתניהו. הוא חוזר על זה שוב ושוב, הוויכוח נמשך. הוא נותן אגב עוד דוגמה, הוא אומר, כשאני מדבר עם פילבר על טלוויזיה רב ערוצית, אגב, יש איזה פרויקט שניסה לקדם ניר חפץ בעניין הזה, אבל הוא פרויקט ישן יותר, ויש פרויקטים
כמה מיזמים שניר חפץ העיד עליהם שנתניהו ניסה לקדם, בעצם להביא משקיעים זרים כדי לפתוח ערוץ חדשות בישראל, אז ניר חפץ חוזר בעצם על הדברים האלה, והוא אומר, הנושא הזה עולה באזור 2017, ויוזמה של ניר חפץ לפני כן, היא הייתה יוזמה שלא קשורה לנתניהו, אבל היא בשלב מוקדם יותר, ואז הוא אומר, כשאני מדבר עם פילבר על טלוויזיה רב ערוצית, זה גם בשליחות נתניהו. רוב העיסוק בטלוויזיה רב ערוצית זה נתניהו. ואז הוא מוסיף את המשפט, 100% מהפעילות בערוץ 20 הייתה בשליחות נתניהו. עכשיו אני מציינת את המשפט הזה, כי פעמיים בעצם ניר חפץ היום מזכיר את ערוץ 20, וזה לא התוכן של התיק הזה, זה לא התוכן של המשפט הזה. אבל אנחנו כולנו צריכים לפקוח את האוזניים שלנו כשניר חפץ מדבר גם על ערוץ 20. כי הוא אומר לא רק 100% מהפעילות בערוץ 20 הייתה בשליחות נתניהו. זאת אומרת, ניר חפץ נשלח מול שלמה פילבר לטפל בעניינים של ערוץ 20. הוא עוד אומר, דברים רגולטוריים ששלח אותי נתניהו בקשר לערוץ 20. זאת אומרת, מדובר פה בשליחויות רגולטוריות שעשה ניר חפץ מנתניהו לפילבר סביב ערוץ 20. עכשיו חכו רגע, אני חייבת לשתות מים. תחזיקו מעמד, שנייה, הכנתי הפעם מראש. תסתכלו בינתיים על הגשם. אתם איתי? יופי, רגע, ננסה שפה כלום לא יתמוטט. המשרד פה... עוד נקודה אחרונה שעולה היום, זה פגישה של ניר חפץ עם אלוביץ' וסטלה הנדלר. הוא כבר העיד על הפגישה הזאת, אבל הוא מתאר משהו מאוד מאוד מיוחד שקורה בפגישה הזאת. הוא כבר תיאר את זה, אבל חשוב שנסתכל על זה שוב. והוא בעצם מתאר בפגישה שהיא נמשכה 3 דקות, הגיע מיד לפיצוץ, אבל הוא בעצם מדבר על כך שסטלה הנדלר מתחילה לדבר איתו על ענייני רגולציה. והוא אומר שהוא זוכר שהיא אמרה, תגיד לראש הממשלה. ואז הוא אומר, נושאים שהיא נקבה בהם ואני לא הבנתי. הוא דיבר שאלה היו נושאים רגולטוריים. עכשיו, תחשבו רגע, סטלה הנדלר פוגשת את ניר חפץ, פגישה שהוא בא כדי להיות עם אלוביץ' והם עוברים לחדר אחר, ופוגשת את ניר חפץ ואומרת לו, תגיד לראש הממשלה, ומתחילה לתת לו שורה של נושאים רגולטוריים שהוא אמור להגיד לראש הממשלה. ניר חפץ אומר שתוך 3 דקות הוא פוצץ את הפגישה, והפגישה הזאת הסתיימה עם סטלה הנדלר. אבל תחשבו רגע, מה הציפיות של סטלה הנדלר? למה יש לסטלה הנדלר ציפיות שניר חפץ יגיד לראש הממשלה נתניהו משהו בעניינים רגולטוריים? מה זה מעיד? מה זה מעיד על המודעות של שאול אלוביץ' והציפיות של שאול אלוביץ'? כשאנחנו מדברים על עסקת השוחד, כשאנחנו מדברים על מתת, על תמורה, כשאנחנו מדברים על התמורה הרגולטורית, על ההטבות הרגולטוריות, שימו לב, דיברנו קודם על הציפיות של יאיר נתניהו, שהוא מצפה ליחס מיוחד מוואלה, והנה הצד השני של הסיפור. המנכ"לית של בזק, שהיא ממש הכפופה הישירה של אלוביץ', המנכ"לית של בזק, יש לה ציפיות מנתניהו, רגולטוריות. וואלה, ביום אחד, בחקירה הנגדית, אנחנו רואים את התפרים של סיפור שלם. יאיר נתניהו מצפה ליחס מיוחד מוואלה, ומנכ"לית בזק מצפה ליחס מיוחד מנתניהו. תגיד לראש הממשלה. אז מהדברים האלה אפשר ללמוד, למרות שהדברים האלה לא נחפרו פה עמוק, אמור, זה חקירה נגדית, אלא אמירות שאני ככה מלקטת לכם מתוך החקירה הנגדית, אבל הדברים האלה דווקא מסייעים לביסוס התזה של התביעה בעניין הזה. ההגנה כמובן עושה את כל מאמציה כדי לנסות לחרסם בקשר בין אלוביץ' לניר חפץ בהקשר של נתניהו, ולנסות להרחיק את זה מנתניהו. ההגנה מנסה להציג אינטרסים אישיים שהיו לניר חפץ ושלכן הוא נפגש עם אלוביץ' ושהרבה פעמים על הדברים האלה הם דיברו. בעצם ההגנה מנסה לחרסם בתזה של התביעה ולנסות להראות תסריטים אלטרנטיביים, מניעים אלטרנטיביים, הסברים אפשריים אחרים. הרי התפקיד של ההגנה זה לעורר ספק לגבי התסריט שמציגה התביעה. התפקיד של התביעה זה להראות שיש רק תסריט אחד, בגלל שכל התיק הזה הוא נסיבתי, זה להראות שיש רק תסריט אחד שיכול להסביר את צירוף הנסיבות המדהים הזה. וההגנה מנסה לחרסם בזה ובעצם להציג עוד תסריטים, עוד אפשרויות לקשרים בין ניר חפץ לבין אלוביץ' ולמניעים שלהם.
החקירה תימשך מחר, יום שלם, היה אמור להיות חצי יום, החקירה תימשך מחר, ז'ק חן, פרקליטו של שאול אלוביץ', ימשיך לחקור מחר, אני מניחה שאנחנו נראה עוד דברים בכיוון הזה, עוד העמקה, יכול להיות שגם יחזרו לחלק מהדברים שעלו היום, לגבי האם השיחות בספטמבר היו בנושא כזה או אחר, ניר חפץ עומד על הדברים, הוא כל הזמן, זה אגב מעניין לראות את היחסים, גם עם פרקליטו של אלוביץ' מול ניר חפץ, בניגוד למה שראינו בחקירות הנגדיות מול אילן ישועה, שראינו עוינות וראינו מתקפות וראינו טונים קשים ולא פשוטים, פה אנחנו רואים גם מצדו של פרקליטו של אלוביץ', אנחנו רואים יחס מאוד מכבד, יש לפעמים הלצות, יש ממש חביבות בדיאלוגים, אפילו כשיש ויכוח הוא לא מגיע לאיזושהי עוינות, זה לא מגיע לאיזשהם טונים כאלה, זאת אומרת, לכל היותר ז'ק חן יכול להגיד משהו כמו, אני לא, אין טענה, המשפט הזה, אין טענה כלפיך, אין טענה, זה חוזר, הוא רק אומר לו, זה רק אולי עניין של זיכרון, אולי אתה לא זוכר, אני אראה לך, הנה אני אראה לך כאן, אני אראה לך כאן, אני אראה לך כאן, אני אראה לך בהמשך. יש משהו ביחס הזה של הפרקליטים, גם של נתניהו וגם של אלוביץ', לניר חפץ, שהוא נקודה להתבוננות והוא מעניין, וזה מראה שניר חפץ כן מספק משהו להגנה, העובדה שההגנה לא מנסה להרער על האמינות שלו, ונראה שניר חפץ הוא סוג של עד, כמו שאנחנו אומרים את זה בכל המבזקים האחרונים, שהוא באמת משחק על שני המגרשים, יש רגעים שהוא נותן דברים שהם מאוד בעלי ערך להגנה, אבל יש דברים שהוא, כמו היום, שהוא נותן שהם מאוד בעלי ערך לתביעה. זה מגביר את האמינות של ניר חפץ כעד שהוא לא שייך לאף צד, אלא בא בשם האמת שלו, כמו שהוא היום הדגיש את זה שוב ושוב, זה יכול להגביר את האמינות שלו בעיני השופטים, ועצם העובדה שההגנה בוחרת לא להרער את האמינות שלו, זה אומר שאם ההגנה מאמינה לחלק מהדברים, אז צריך גם לקחת את שאר הדברים בהקשר, באמינות, ואז בעצם לראות את התמונה הכוללת. אז ניר חפץ ממשיך לשחק על שני המגרשים, כל פעם שהוא אומר איזשהו משפט שמחזק את התביעה, הוא כמעט חצי מתנצל, הוא אומר, אני לא מנסה לספק כותרת, אבל זה מה שהיה, מה לעשות? זה מה שהיה, מה לעשות? אז זה מה שהיה היום. בבית המשפט אתם יכולים לראות את התמלול המלא, אלה הכותרות שאני ליקטתי, אתם יכולים לראות את התמלול המלא, גם בפייסבוק, גם בטוויטר, ומחר תימשך החקירה הנגדית, ואני אגיע לכאן שוב, ואדווח על הכל, וזהו, ועד כאן בינתיים, ממש מטר מבית המשפט המחוזי בירושלים, בגשם, בברד, תשמרו על עצמכם, תהיו טובים, תעשו טוב, נתראה מחר, להתראות.